לכיוון אחר, שלום לכם, היום איתנו סגיב כהן, שלום סגיב. שלום עליכם דודו. שלוש שאלות קצרות להתחלה, למה סגיב? למה סגיב אני לא בדיוק יודע, אבל כנראה שזה היה, נולדתי בזור קצת לפני פסח, ובהגדה של פסח כתוב אחד אתרים של הקדוש ברוך הוא, לפי א' ב' אדיר יבנה ביתו בקרוב וותיק, בסמך זה סגיב הוא יבנה ביתו בקרוב, וזאת הסיבה סגיב. שזה. מתי בתחית בפעם האחרונה? ממש, וואו, לא מזמן, אני כל יום, כל שבוע קורה לי שאני בוכה פעמיים, שלוש, ובעיקר ממוזיקה. שמעתי שיר של סטיבי וונדר שקרא אותי לגזרים. ומתי היית בפעם האחרונה מאושר? ברגע זה. ברגע זה? תמיד מאושר. כל פעם המוראיינים אומרים שעכשיו הם מאושרים, אז אולי זה מעיד משהו על הערוץ. על הערוץ, כמובן, בטח. יפה, טוב, אז בוא נתחיל עם האושר הזה. אוקיי. שלום לכם, היום איתנו בתוכנית בכיוון אחר. האומן והיוצר סגיב כהן, עם סמך. הוא גדל בבית דתי תימני, ספג המון בבית הכנסת התימני, ממש מעבר לכביש, אבל בתקופת הנעורים עזב את הכל והתמסר למוזיקה. הוא למד ברימון, השתתף בקדם אירוויזיון וסומן כדבר הבא במוזיקה המזרחית. אלא מאי? הוא לא ממש נמשך למוזיקה המסחרית והקפיד לטבל את היצירה שלו בכמויות גדושות של איכות. כך המשיך סגיב ליצור, להקליט ולהופיע, עד שבאלבום השני שלו נכלל השיר ישקף, שילוב בין מוזיקה תימנית למוזיקה אלקטרונית. השיר זכה להצלחה עצומה ולמעשה סימן לסגיב את הכיוון הנוסף, מוזיקה יהודית. מאז הוא הוציא עוד שני אלבומי פיוט ותפילה, אחת לאחד השגרירים הבולטים של המוזיקה התימנית, ואפילו חזר וחוזר בהדרגה לחיים של אמונה ויהדות. שלום סגיב. שלום. תספר לילדות שלך קצת. אתה יודע, ילדות תימנית, כמו שאתה ספגת, לא הרבה עוברים. אתה יודע, מורי וזה, גם אם זו משפחה לא הכי תורנית, עדיין יש את הדברים האלה שעדיין השתרשו. כן, זה תשמע, מזלי, זכיתי מצד אחד, מצד לסבא מצד האימא, שהוא ממש ממש השקיע בי את טעמי המקרא ואת, אתה יודע, כל מה שצריך להעביר לדור הבא. ומצד של אבא, משפחה של פייטנים, שכולם שפוצחים בשירה, אז כל הסביבה עומד אדום. והם גם היו, אתה יודע, מאלתרים מנגנים על פחים ושרים באירועים שהיו בעצם מתחתנים בחצרות, אז הם היו מנגנים, בלי מיקרופון, ואבא שלי היה משתמש בשביל להגביר את הפח באצבעונים של תפירה. היה לו גם מיוט? תגיד, אבל אם אנחנו מדברים על סלסולים, זה לא מתוכנן בכלל, אבל בא לך לתת לנו איזה סלסולון קטן? אחד הצלילים הראשונים שנחשפתי אליהם, אני זוכר, זה היה ביום שבת השבח ליל חי ג'ואלי. יש משהו ממש חזק במוזיקה התימנית. בכלל כל התיאורים האלה נשמעים די ציוריים כאלה. זה באמת היה ככה שזה הגברו שלי. אז זה באמת, האמת היא ש... אני היום שמסתכל אחורה, ובגלל שזה כבר לא קיים כל כך, אנחנו מנסים לקיים את זה, אבל אין לנו, אתה יודע, את הדור הזה שבאמת אפשר לסמוך על כל מילה ומנגינה שבאו מהמקור, שהביאו את זה מתימן, שזה ממש ממש אמיתי, וזה כבר לא קיים, אבל כשזה היה, אני נזכר בזה, זה נראה לי ממש ציור. מי עושה היום חתונה בחצרות? אני, אתה יודע, עשיתי, התחתנתי לאחרונה, לפני 3 שנים, והתחתנתי בחצר. גם תופפתם על פחים של זיתים? לא ממש, אבל תשמע, היה חשוב לי כאילו באמת לשמר את העניין הזה, שזה כל כך קסום שאדם שהוא מתחתן והוא גר במקום הזה עם אשתו. וכל הרעיון הזה של השירה שמתכווצים, שאחד שר וכולם עונים, ושיש שמחה, אז אתה יודע, זה תמיד עם איזה כוסית ככה של קוניאק או ערק, ולוקחים את השירה למקום מאוד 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 שמח. זה אדיר, אני ממש ממש מתגעגע לזה. אוקיי, זה נשמע די פסטורלי, אבל כן. נצא קצת מהפסטורלי. אתה
הולך גדל בתור נער, גדלת בבית דתי, נכון? נכון. למדת גם במוסדות דתיים, ואז אתה בעצם איכשהו חותך מזה, למה בעצם? שאלה יפה, כי אני, אתה יודע, ממש שואל את עצמי את זה הרבה פעמים. אתה לא מצליח לזכר מה עבר לך בראש אז? אני, ועוד איך מצליח, אני זוכר שמאוד אהבתי את האווירה, ואת כל האווירה של, של השירה והמסורת. מצד שני, גדלתי כבן לשני הורים מורים במוסדות דתיים. ומהמקום הזה חונכתי על, על פי מצוות אנשים מלומדה, כזה ראה וקדש, זה... ולא ממש, אתה יודע, הסבא היה לומד איתי וגם מסביר לי המון על אמונה ולומד איתי, אבל ההורים יותר, אתה יודע... היה חשוב להם שתהיה חייל טוב, שתעשה את מה שצריך. לא דיברו בבית על אמונה, למה לעשות את המצוות, על המהות של הקיום? לא ממש התעמקו בזה, כן, אבא שלי היה תמיד אומר, הקדוש ברוך הוא, וככה הוא רוצה, ובעזרת השם, וזה סימן מאת השם, ומאת השם, ומאת השם. כן, אבל זה יותר סיסמאות. זה נראה לך הפולקלור. זה בגדר סיסמאות יותר, אתה מבין? פחות הבנתי מה זה המאת השם הזה. וזה משהו שאתה כנראה צריך לחוות ולהבין לבד. וכל אדם, הקול הפנימי, האלוהי שבו מדבר אליו ומתעורר אצלו בעצם, אתה יודע, האינדיבידואל, האמונתי. לא יודע אם דווקא לבד. אתה יודע, אני עם הילדים שלי למשל, ממש מכניס להם לא, אין ספק. אנרגיות של בעלי תשובה. גם אני עושה את זה היום עם הילדים שלי, אבל ממקום, מהמקום שזה, אתה יודע, של ההתרגשות הזאת, וואו, איזה יופי, עכשיו, נכון, ראית מה קרה עכשיו? כן. זה, הנה, סימן מעט השם, אתה יודע, ממש להיכנס איתם עמוק לעניין, ולא בגדר סיסמאות כזה, אתה יודע, שבועות לידינו, כי ככה למדנו וככה צריך להמשיך ללמד, אלא ממש להרגיש את החוויה ולהעביר להם אותה. ומהמקום הזה שהייתי צריך, אתה יודע, לחבוש כיפה או ללכת בדרך מסוימת בגלל שההורים שלי מורים, לא כל כך התחבר לי, נורא בהתחלה כן התחבר לי, ובגלל זה גם אני ביקשתי שישלחו אותי למוסדות, אתה יודע, למשל לקריית יעקב הרצוג בכיתה ו', כשעליתי לכיתה ז', אנחנו נורא רציתי להיות במכינה, למדרשייה, כפר סבא, שזה נחשב ונחשק, אבל ברגע שהגעתי לשם, כבר הלימודים פחות עניין, פשוט התעסקתי בהישרדות. הבנתי, אתה יודע, ביקשו מאיתנו לא לשמוע מוזיקה, זוהר גוב למשל, זה היה מוקצה מחמת מיוס, ציון גולן זה הכי, אין לי עוד פשרה, התפשרות, אתה יודע, זה הכי... אבל אפשר להבין אותם, זה בכל זאת שירי אהבה, ואם חנכים ילד בצורה דתית... אפשר להבין אותם, אבל הנה עובדה שהיום באותו מוסד, התלמידים שומעים את השירים שלי, וזה בסדר גמור מבחינת כולם, כאילו אין, אתה יודע, הם עברו איזשהו תהליך. אני, כשהגעתי לשם, זה תקף אותי ותפסתי לא מוכן. אני לא חשבתי שאני הולך למקום שיחפו עליי את הדת בצורה כל כך קשה. ואני, ובעצם במקום להתרכז בלימודים, אני צריך לעסוק בהישרדות. אז פיתחת איזשהו אנטי לזה? מהרגע הזה התעורר אצלי איזשהו אנטי, שהלך והתפתח עם חיפושים, לחפש את העולם האחר, שמנגד, שלא הכרתי עדיין. לא נכון, נקופות מצפון, אתה יודע, אתה חלל שבת בפעם הראשונה. זה לקח הרבה זמן, אתה יודע, בפעם הראשונה שאתה מחלל שבת, אתה כאילו... אתה לוחץ על הכפתור רגע, שנייה, קרה משהו, לא קרה, אוקיי. אתה מבין, זה גם סוג של תום וסוג של בורות. כאילו אם אתה חושב שאתה לא מדליק אור בגלל שאתה חושב שאם תדליק אז יקרה משהו, זה בורות, זה הרי לא העניין. כן. אתה מבין? ומהמקום הזה של הבורות לא הסכמתי להשלים עם להתנהל או להתנהג בצורה דתית בגלל שככה, זה, אתה יודע. ולאט לאט פשוט עברתי כביכול לצד השני, הייתה לי תקופה שמאוד מרדתי, אבל יחד עם זאת, אני חושב שכבר בתקופת, אתה יודע, אחרי תיכון כבר התחלתי ממש ממש להבין שזהו, עכשיו זה אני מולו. שאתה יודע, איך אומרים, בגיל 18, זהו, ההורים הם כבר לא, אתה יודע, אתה כבר לא עושה את זה בשבילם, אני רוצה לעשות בשביל
בשביל להבין ובשביל בורא עולם ובשביל החיבור שלי עם הבריאה, להבין מה אני עושה פה. אתה יודע, זה מעניין, כי אני מכיר שאנשים שעד גיל 40 ו-50 והלאה, לקחו את המרד נאורים הזה, האנטי הזה, כלפי יהדות, אבל לוקחים את זה וממשיכים עם זה, כאילו גיל 40, 50, הם לא מבינים את זה, מה שאתה אומר עכשיו, שזה אני מולו, זה לא קשור להורים. מניפים גם דגלים מהסוג הזה, כן, כאילו זה... אבל איפה נכנסה לכאן המוזיקה בפעם הראשונה? מוזיקה תמיד הייתה. תמיד, מה זו מתמיד. גם במקומות האלה הייתי בורח למוזיקה. אז הייתה מוזיקה בכלל לא יהודית. כברת, שלום חנוך, גזוז. כן, כשאתה מקבל גיטרה בגיל 13, ובדיוק תפס אותי, אתה יודע, בכיתה ז' שאני במלכוד הזה של המוסד הזה, שקופה עליי, וכל הקושי הזה, כל ההתמודדות, אז אתה... זה התחבר לי טוב. אתה יודע, רוק אנד רול, מרד, הולך טוב. יושב בחצר ומנסה להוציא כמה תווים ואקורדים, לימדתי את עצמי בעצם לנגן גיטרה, וכשהלהיטים הראשונים שאני מנסה לנגן, כמובן הם שייכים לעולם הרוק אנד רול, אבל עדיין, אתה יודע, עדיין אהבתי, כשאני הייתי בכיתה הזין, גם זוהר גובלך לעולמו, ואז חוויתי גם את, אתה יודע, את המוזיקה שלו עד הסוף. פשוט אין שיר שלו היום, זה גרסה דיין קוטה, כמו שאומרים, אין שיר שאני לא מכיר, להבדיל אלפי הבדלות. אתה יודע, מתחילתו ועד סופו, מכיר את כל השירים שלו ואוהב, ושמעתי, וגם ליוו אותי תקופה. סגור לבד עם עצמי ולא יוצא את ביתי, אתה יודע, הייתי מסוג של... אבל עם המוזיקה התימנית, כאילו, היה לך איזשהו נתק, נכון? זאת אומרת... אף פעם לא היה נתק עם המוזיקה התימנית. תמיד שהייתי בא, הייתי מגיע לבית כנסת, גם כשהייתי נטול אמונה לחלוטין, אתה יודע, כי לא... אני חושב שאתה יודע, לא ממש החדירו את זה בנו. אז עדיין היה לי את החיבור המנגינת, כנראה המנגינות דיברו עמוק לנשמה, בלי שתדע ותבין למה. וזה היה באמת החוט המקשר שלי תמיד עם, עם בית הכנסת, שבסוף של דבר כן אהבתי ללכת, וכן אהבתי לשיר איפה שכולם שרים, אהבתי לשבת שם גם לספוג וגם לתת מעצמי. ואז ברימון, התחלת ללמוד בבית הספר למוזיקה רימון, שם בעצם לקחת את הנושא הזה של המוזיקה התימנית הלאה, קישרת את זה בין ג'אז, גוספל, נכון? כן, אתה יודע, אני באתי רימון כאילו עשיתי ריסט בעצם. אני עכשיו כאילו לא יודע כלום, רוצה ללמוד. ואז גיליתי שבעצם הרבה דברים שאני יודע, יש להם גם שמות, וזה בעצם סוג של שפה שאפשר לתקשר אותה עם אחרים, עם עוד נגנים, עם עוד זמרים. וזה בעצם, ואז נחשפתי ברימון, בעצם נחשפתי יותר למוזיקת ג'אז, בלוז, גוספל, המוזיקה השחורה, וגם מצאתי קצת האנלוגיה בינה לבין התימנית. מה האנלוגיה באמת? גם במוזיקה התימנית יש את הממות שמקוננות, את העצב הזה, ויש להם, והיה להם הרבה, הרבה על מה להתעצב. תראה גם בשירי שלום שבזי, נכון? יש המון כאב. יש המון תקווה. זה בדיוק כמו, אתה יודע, זה עוד פעם להבדיל, כמו, אתה יודע, העבדות של השחורים באפריקה, שבעצם הם בחו את הקשיים שלהם, אבל מצד שני, בסופו של דבר, בכנסייה זה הפך לאיזה סוג של hopeful, אתה יודע, שירה עם תקווה וכפיים ושמחה וזה וזה. זה, אתה יודע, מאוד מאוד מאפיין את התימנים. מצד אחד לקונן, אתה יודע, ולשיר כזה, אני היום עוד חושג וזועב, ומצד שני, לה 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 לה. אז אתה יודע, יש פער בין העצב לשמחה, וכל בא לידי ביטוי מוסיקלית. הבנתי. אז, ואז אתה מוציא בעצם דיסק, אלבום בכורה הראשון, שלא היה בו, לא הייתה בו ממש נוכחות ליהדות, ובאלבום השני היה כבר את הלהיט. היה, שתף. אגב, כבר באלבום הראשון היה את קריה יפהפייה. נכון, קריה יפהפייה, אתה רוצה. כן, שזה גם שיר געגוע לירושלים, שרבי שלום שבזי, שאתה יודע, זה אמרתי לך, סוג של חוט שאף פעם לא ניתק. ואין לי מושג, לא יודע איך להסביר את זה. קודם כל, כנראה כי הייעוד שלי זה מוזיקה,
ושירה, ודבר שני, כנראה שזה הנשמה היהודית התחברה איכשהו בתת מודע, גם אם אתה לא ממש מבין למה אתה שם. זאת אומרת, גם אם אתה לא מבין ממש את הטקסטים, ואתה לא מונח שם מבחינה רוחנית. כן הבנתי את הטקסטים, כן הבנתי את הגעגוע לארץ ישראל, וכן האמנתי יש משהו אחד שאני תמיד האמנתי, ואתה יודע, זו מתמטיקה פשוטה. לא היה אינטרנט ב-2000 שנה, זה רק בשנים האחרונות. ובכל זאת, עם ישראל בגלותו, בכל אחד בגלות שלו, שרד. וחזרנו לפה, ופתאום אנחנו מגלים שזו אותה מזוזה, אותם תפילין, אותו הכל. ואותה סיפור ליציאת מצרים. אז מה שאומר, שיש אמת אחת בוודאית מבחינתי, ושהיא תמיד הייתה, שהיה פה איזשהו מעמד כזה כמו הר סיני שכולם ראו, כי אחרת זה לא היה מחזיק את כל הגלות הזאת, אנחנו ממש מעט לעומת אומות אחרות, ובכל זאת זה הצליח להישמר כל כך, ואתה יודע, ואנחנו פה בארץ ישראל, וזה לא ברור מאליו. כל הדברים האלה, אלה דברים שאני חוויתי והאמנתי בהם, גם כשכפרתי למשל בשמירת שבת או בדברים כאלה. אז באלבום השני, שנייה רגע, אני רוצה להתעכב על זה, אתה שחררת את ישקף, שבעצם הוא זכה ממש להצלחה גדולה, זה שילוב בין מוזיקה תימנית למוזיקה אלקטרונית, הכנסת הרבה זוגות לחופה עם השיר הזה, למרות שבכלל הטקסט הוא מלחמתי, הוא מדבר על מלחמות. כן, אנשים התחברו לזה מהמקום של המוזיקה והשירה, שהיא כאילו מזכירה סוג של מוזיקת העולם, פעם היו נכנסים עם אניגמה לבמה, אתה יודע, אז זה כזה, כאילו, זה ממש האווירה הזאת, אני חושב, גרמה לאנשים לרצות את זה. אם כי אתה יודע, כשאני פותח את הפה עם ה... יש כיף, איך שזה מתחיל, אתה רואה את האנשים הכי קשוחים בסביבה, בחופה, ממש, אתה יודע, חלקם מזילים דמעה, שזה אירוע משמח ומרגש, ובכל, אתה יודע, אנשים, והטקסט הוא בכלל לא קשור. אני, לדוגמה, אף פעם זה לא גרם לי להזיל דמעה בחופה, אבל לעומת זאת ששרתי את סימני כחותם בחופה, בפעם הראשונה ממש הזלתי דמעה תוך כדי שאני שר את זה, כי הטקסט חיבר אותי למעמד, המים רבים לא יוכלו לחבות אהבה, והחתן והכלה מתקרבים אליך, אתה אומר, וואו, במה זכיתי, זה, אתה יודע, הטקסט עושה את שלו. יפה, אז תכף אנחנו נחזור לנקודה שלך, אני רוצה לדעת איך באמת לקחת את הדברים צעד אחד קדימה, בחיים האישיים, אבל עכשיו עם הסלסולון שלי ישקף, הבאת לי תאבון, אני אשמח לשמוע קטע קצר מתוך ישקף. יש גבע עם אימון קדשה ויהיה יש גב אלוהים מעון בוד שויח כל שונא עמו כהרף עוי
שיר עם עוצמות, ממש עוצמתי ומקסים. עכשיו בוא נחזור, כמו שאמרנו, לנקודה שלך. ההתחזקות שלך המחודשת היא נורא דרגתית. זאת אומרת, אני מבין שאין נקודת זמן שאתה יכול להצביע ולהגיד, הנה פה, חיי השתנו. אבל בכל זאת, מה העיר את ה... מה הדליק את הניצוץ? הייתה תקופה שהייתי בין 19-20, הייתי נוסע, מופיע כל שישי, חמישי, שישי, שבת, בחוף סירונית בנתניה. קיצור, שלושה ימים, חמישי, שישי, שבת, שהיינו גודשים את המקום. הוא היה פשוט מפוצץ, וזה כאילו היה סוג של הצלחה ופרנסה מבחינתי, וקניתי לעצמי רכב, ואני בסך הכל חייל, אתה יודע. ואני מגלה אחרי, נגיד שנה וחצי שאני עובד בשישי, אני מגלה שכל פעם שאני, כל שבוע, הולך לי אותו סכום שהרווחתי בשישי, אבל במדויק, על משהו שסתם, על דברים פרש, ברכב, כל מיני. לדוגמה, אם אתה, אם הרווחתי ביום שישי, והיינו מרוויחים גם טיפים, נגיד שהייתי מרוויח 360 שקל, כולל הטיפים, אז... הלך לי משהו ברכב שבדיוק 360 שקל. סתם, אתה יודע, היינו עושים אז בטוביאנקי שקרטעת, ובשביל חייל זה וואחד, כאילו, תיק עכשיו, עוד חייל שמחזיק רכב. אז הרגשת שמישהו מעוטט לך? לגמרי. הבנתי, פה, חביבי, בזה לא נוותר לך, שם יש לך תיקון עכשיו, שאתה... והגעתי למצב שאתה יודע, שהציעו לי... המון כסף על הופיע בימי שישי, ואמרתי, גם תשים לי צ'ק של מיליון דולר, אני ביום שישי לא עובד. זה היה בבום אחד או שאמרת שזה היה כזה בהדרגה? לא, לא, ברגע שהחלטתי, החלטתי, אני זוכר שזה קרה גם כשאני מסעדתי את הקשר שלי עם אשתי הראשונה, ברגע שהחלטתי שאני הולך לקראת הזה, אתה יודע, נותן מקום לזוגיות הזאת, אז אמרתי, זה גם וגם, זה גם אם אני רוצה להחוות אותה ולהיות איתה ולבנות איתה משהו, אין לי יום אחר, יום שישי זה יום, וזה קרה מיד אחרי הצבא. אז זו בעצם תחילת ההתקדמות, איך זה עוד התקדם? אני חושב שאותו קול פנימי ממשיך לדבר אליי בכל מיני נושאים, בעיקר, בעיקר, בעיקר שבין אדם לחברו, עד היום. ואני חושב שפעם דיברנו על זה, אני ואתה, וסיפרתי לך שאני מאמין שלכל אדם, כאילו נכון שיש תורה ותרי"ג מצוות, אבל אני מאמין שמתוך כל התרי"ג מצוות האלה, יש איזה, על כל אדם, סוג של, אתה יודע, מספר מצוות שמקפידים עליו, אתה יודע, שלוחצים עליו שם, שזה בעצם התיקון שלו. איזה מצוות הן התיקון שלך? מתוך הבן אדם לחברו? מידת הכעס, שברוך השם, אני, מה זה עובד איתה יפה. על מה היית כועס למשל, שם אתה לא כועס? ראיתי איזה משהו שהצבן אותי, אני מרגיש משהו כלפי זה, ואז אני מגיב. בעצם עכשיו, למה אני מגיב בצורה מסוימת? בגלל שאני הרגשתי, נתתי פרשנות לזה, הרגשתי לא טוב, ואז עכשיו אני הכנסתי, אחרי הרגשה לא טובה, את הפירוש, פרשנות. אבל מה, תן לי דוגמה למשל, מה עם הנגנים, עם האישה, ילדים?
עם האישה, זה, אתה יודע, זה תמיד קורה, תמיד, התמודדות יומיומית, כי אתה יכול להיות במצב רוח נהדר, וכל מה שהיא תעשה לא יזיז לך, ואתה יכול להיות במצב רוח לא טוב, וכל דבר הכי קטן ידליק אותך. אז לכן, אתה יודע, ההתמודדות היא לפרש גם אחרי שאתה בעצם כבר הרגשת, ראית שזה גורם לך להרגיש לא טוב, שנייה לפני שאתה מגיב, נסה לתת פרשנות אחרת לאירוע, ואז תגיב. וזה מה שאני עובד עליו המון, ואני מרגיש כאילו שזה, אתה יודע, שזה סוג של קנאה, תחרות, כל הדברים האלה, אלה דברים, אתה יודע, שעבר... פעם הייתה בכלל, למשל, יותר קנאה כלפי אומנים שיותר מצליחים? בטח. לא רק כלפי אומנים, בכלל, כלפי, אתה יודע, השמח בחלקו הזה, זה לא בא בקלות, זה עבודה. ותודה לאל. אוקיי. עבודה מוצלחת, ובטוח שיש עוד כמה דברים שאני צריך לעבוד עליהם, כשאני אתקן אותם, אני אשתף אותך. לא נעים לי לשתף לפני. אוקיי. תגיד, שני דיסקים הוצאת של פיוטים, תפילות וכו'. כן. זו החלטה לא פשוטה, אתה יודע, אתה בהתחלה היית בעולם הים תיכוני, ישראלי, ופתאום אתה פונה לגמרי, פונה לקהלים די שונים, כי זה תפילות וזה ניגונים תימניים. לא כל אחד בפלייליסט, בוועדות הפלייליסט יכול להתחבר לזה. אני מעולם לא חשבתי איך אני משיג קהל כזה או קהל אחר, או איך אני פונה לקהל כזה או קהל אחר. אבל תמיד הלכתי באיזשהו תלם, זה לא אף פעם לא היווה שיקול מבחינתי ליצירה. היצירה היא, אתה יודע, היא עוברת דרכי. אני מאמין אחת האמונות הגדולות שלי והתמורות לחוויה האמונתית הזאת. שהכל משמיים, אני בעצם פה, אתה יודע, עושה את המוטל עליי ואת מה שאני מאמין בו, אני לא קבלן של שירים ולא של טקסטים ולא של לחנים, אני מקבל את זה ומעביר הלאה. עד כמה אתה באמת מקפיד על רמה של טקסטים בעידן שהטקסטים... מאוד, מאוד, מאוד מחמירים עצמי, מאוד. עד כדי כך שהיום הגעתי למצב שאם יוצא לי טקסט טוב, אני לא נותן אותו. אני, כאילו, אני יודע שזה גם על החיים שלי, על התחושות שלי, אני יודע שזה משהו שאני צריך לשיר. והכתיבה שלי לאחרים היא הרבה יותר בהלחנה של טקסטים קיימים, או מהמקורות, או טקסטים של כותבים טובים. תגיד, בעצם העיסוק בפיוטים תרם להתחזקות שלך? נגיד, אתה יושב לבד בסטודיו, מלחין איזה פיוט, מזמור לתודה, תכלה שנה וכלילותיה, זה מחזק אותך ברמה האישית? תראה, כשאתה, כל דבר שאתה שר בעצם, אז אתה, וכל פעם שאתה שר אתה מקבל עוד יותר משמעות, הטקסט מקבל עוד יותר, על אחת כמה וכמה שזה טקסטים, אתה יודע, זה טקסטים בני מאות שנים, אם לא אלפי, שהם חזקים, הם עצומים, יש בהם עוצמה שהולכת ומתחזקת כל פעם שאתה שר את זה. יפה, ונחזור קצת להתחלה, הילדות שלך, מסגרות דתיות, היום את הילדים שלך אתה גם מחנך במסגרות דתיות לגמרי. לגמרי. אני לא יודע אם הייתי עושה ככה לפני 20 שנה, כי בתקופה שלי היו מסגרות חילוניות שאפשר היה לחיות איתם. היום אני לא מכיר כזאת. אני לא מכיר כזאת שהייתי שולח את הילדים שלי, זה מבחינתי כאילו להפקיר אותם. נכון. אוקיי, אז בוא נשמע את מזמור לתודה מתוך האלבום הללו, ואחר כך סיום ושאלון אסוציאציות. בוא נשמע. מזמור לתודה, הורים לאדוני קולות. מזמור לתודה, הורים לאדוני קולות. עבדו את אדוני בשמחה, עבדו את אדוני בשמחה, עבדו את אדוני בשמחה. בואו לפונו Na
שיר ממש מקסים, ממש יפה. אני, אתה לא יודע כמה אני אוהב את המוזיקה התימנית, אני לא תימני, לא קשור, אבל יש משהו קשור. בהגיעה הזאת, לא, לא יודע, אולי אבות אבותיי. לא, ממש לא. לא נשוי לתימניה. לא, קפגזית. אבל באמת משהו בהגיעה, במוזיקה, באמת משהו כובש, ואתה משלב את זה עם רוק ומוזיקה ישראלית, אז בכלל. המון תודה, סגיב, שהיית איתנו. תודה לך, העונג כולו שלי. בכיף, וניפגש כאן, בתוכנית הבאה של בכיוון אחר, בינתיים שאלון אסוציאציות. אמונה. תחליט. מורי. סבא. שרות מוזיקליות. וואי, ים תיכוני. ברכת הכהנים. חוויית ילדות בבית כנסת. ברנדה. שטויות. ערוץ הדברות. קסם. חיבור. קירוב לבבות. תודה.